אם אתם רוצים לגור בישראל ולהרגיש בלוס אנג'לס, סביון זה הכתובת. 5 סוויטות מפוארות. וולקאם, בואו אחריי. כ-400 מטר בנוי בסגנון אקלקטי על כדונם ורבע, מוקף צמחייה, זה כדאי. סלון XL הפונה אל החוץ, חכו שתראו את שטחי האירוח. קיצ'ן גרדן, אזורי חוויה מקוריים וכל הפסיליטיז. יחידה נפרדת עצמאית, כמו בלוס אנג'לס. בריכת שחייה אינפיניטי הכוללת 2 מסלולי שחייה ומסך צפייה. אם אתם רוצים להגשים את החלום, התקשרו אליי עכשיו ליגאל רודה, ל-052-23-21-675. יגאל רודה אוהב את העבודה, זה כדאי. ביי.